צהריים טובים, אחי ורעי, מה נשמע? אנחנו במסע הגדול, הדרך לחיים של משמעות, דרך פרקי ספר התניא, ואני רק בשבוע שעבר עשינו פה איזו חזרה שהייתה מאוד מאוד טובה, אני חושב. דיברנו על שלושת השלבים, נגיד, של הלימוד שלנו, השלב ההתפכחות, שאדם מבין שהוא בינוני, ובאנו לעולם הזה כדי לעבוד, באנו לעולם הזה כדי להתמודד, לא באנו כאן כדי לנוח, על החזה שלנו אין כנפי צניחה, ואין כנפי צניחה זה מתחיל בעוד צדיק, אין כנפי צדיק, אלא יש כנפי דוב, נראה בתחתונים, דוב זה בינוני, הוא אוכל הכל ואוכלים אותו, והוא מסורבל קצת, אבל הוא גם, יש לו אוהב דבש, הוא הדוב כזה, כן. משל אחר, לא פחות טוב לענייננו, יכול להיות גם פינוקיו. הסיפור שלו בינוני, בסדר? כדי להבין, בעיקר את החלק, אתם זוכרים, דיברנו בפעם שעברה, על כך שהבינוני, יש בו איזשהו צעד, שהקדוש ברוך הוא דווקא הכי מתענג על העבודה שלו. מתענג על העבודה שלו. אז כדי להבין את זה, אנחנו נשתמש רגע בפינוקיו. הזוהר אומר, אתם יודעים שכתוב בספרים שהרבה מאוד, הרבה פעמים אמיתות מאוד מאוד גדולות מתגלגלות בכל מיני סיפורים שהעולם מספר. רבי נחמן דיבר על זה. זוהר אומר שהקדוש ברוך הוא היה בורא עולמות ומחריבן. שזה אגב כבר סוג של מענה לכל מיני ממצאים ארכיאולוגיים לפני 13 מיליארד שנה. אין בעיה, גיטימי, הקדוש ברוך הוא ברא עולמות, החריב. אנחנו מתייחסים לעולם שלנו, לעולם ש... ממנו ואילך יש אדם תבוני שאפשר לצוות אותו, והוא, האדם הזה, היום הרת עולם, בכוונה, היום בו נברא האדם, זה 5,777 שנים נבראת האדם בעצם. העולם יכול להיות שהוא היה קיים הרבה מאוד לפני, והיו עולמות כאלה ואחרים. כל פנים, אז הקדוש ברוך הוא בורא עולמות ומחריבם. למה הוא בורא את ה... למה הוא מחריב? מה הסיבה? כי... כאילו, הוא בנה, מי צא את זה? משעמם. להבדיל או לא להבדיל, זה כמו שאתה בונה ארמון בחול. בחוף הים. בנית, נגמר, זהו, אין לך מה, הוא לא חי. אז הוא אומר, דין עניין לי, ודין לא עניין לי. כלומר, הוא ברא עולמות, ואין לי מהם הנאה. העולם שהוא השאיר, זה העולם שהוא גורם לו הנאה. למה הוא גורם לו הנאה? כי מה? כי יש לו איזה... מה? יש לו איזה חיות עצמית. בסדר? אז אולי כדי להבין את זה, בואו ננסה רגע לזכר בסבא ג'פטו, סבא קדישה, כן, עתיק הקדישה, שבונה בובות מעץ. אז כל הקטע זה בלבנות, ברגע שגמרת לבנות, זהו, מונח על המדף. פתאום, יש איזה בובה אחת, יש לה רצון, כאילו היא מסוגלת לעשות, כל הבובות זה כל מה שסבא ג'פטו אומר להם, הם עושות, הם מעץ, אין להם שום רצון, אז... הקטע זה לבנות אותם, אבל אחרי שאתה בונה, אתה שם את זה על המדף, בסדר, יש לך כאילו הרבה אומנים, יש להם כל מיני בובות כאלה של קינדר, אני יודע מה, בובות עץ כאלה. אבל פתאום הפינוקי הזה, יש לו חיות. אז זה מעניין, כדאי להשאיר אותו. כדאי להשאיר אותו, לראות מה יהיה איתו. הוא נאבק. בין מי למי הוא נאבק? יש לו מצד אחד, את היצר הטוב. זה בלה. הברווזה. פינוקיו, אל תלך איתה. הם רוצים להרג אותך, תיזהר מהם. ומצד שני, יש לו את שמשון ויובב. פינוקיו, אתה רוצה להיות חבר שלנו? כדאי לך. כן, כל זה. והוא, כשהוא עושה טוב, אז בלה. תמיד הקול של היצר הטוב הוא יותר חלש. פינוקיו, שמשון ויובב הם ככה יותר מפתים. וכשהוא נכשל, אז האף שלו מתארך וזה. אבל הקטע, הסיפור נגמר, כשמה הוא נהיה? כשהוא נהיה בן אדם. כלומר, הוא מצליח להתגבר על זה, והוא זוכה, מה הוא זוכה? הוא זוכה בתואר אדם. כאילו, הבינוני, כל החיים שלו, הוא חותר להיות אדם בסוף. אבל יש עלילה, אתם מבינים? יש פינוקיו. יש מה לקרוא, זה מעניין. כאילו, את סבא ג'פטו, צורך העניין, שהוא הזה, הבובה הזאת היא הכי מעניינת. היא נאבקת, היא נכשלת, היא עולה, היא יורדת, בסוף היא מצליחה. עכשיו הבובות, הן מושלמות, הן לא עשו שום דבר רע, הן לא עשו שום דבר טוב. הם על המדף כל הזמן. אז הם לא גורמות הנאה, אין להם שום הנאה. כלומר, ההנאה של הקדוש ברוך הוא מהעולם, זה דווקא בגלל היכולת של העולם לעשות נגד רצונו. ואז אם עושים כן רצונו, זה סוג של איזה הנאה כזאת. בסדר? אז בהקשר הזה, הבינוני הוא
בהקשר הזה הוא זה שנמצא במרכז ההתעניינות של הקדוש ברוך הוא, כמי שבורא את העולם, בסדר? והפעם שאמרה גם אמרנו שהצדיק בעצם מגיע לכאן כדי לעזור לבינוני. הצדיק זה מי שנשלח כאן לעולם לצורך עזרה להרבה מאוד בינוניים להגיע אל היעד שלהם. זה כמו מי שכבר מכיר את הדרך, בסדר? והוא לוקח קבוצה איתו לטיול. הוא כבר מכיר את הדרך, לא בשבילו, בשבילה. הם לא מכירים את הדרך, והוא אומר להם, הנה, פה צריך להיזהר, פה צריך, פה יש בור, פה יש זה, פה, אבל מי המרכז? הוא או הם? הוא לא המרכז, הוא יורד לעולם הזה כדי לתת להם איזשהו, בסדר גמור, כל הכבוד לו. אבל המרכז ההתעניינות זה הם. אז זה, ככה, השלמנו את העניין הזה מפינוקיו. חשוב מאוד, אתם מכירים פינוקיו, כן? אני מדבר על דברים שאתם יודעים, נכון? לא משהו, אה? לפעמים יש כאלה אנשים שגם לא ראו פינוקיו. בפעם הקודמת התחלנו להתמודד עם התסכול של הבינוני על זה שכאילו אז מה, לא תהיה לי חוויית אהבת השם, אין לי חוויה של דבקות, אין לי חוויה של קרבה, אין לי, אני גם רוצה. הוא הבינוני מגיע הרבה פעמים, יש כל מיני חגים שמאוד מנחיכים את זה, לדוגמה שמחת תורה. מגיע הבינוני שכל השנה הוא מגרד את השעון כדי ללמוד קצת לקבוע עתים לתורה וכל זה. פתאום הוא מגיע והוא רואה את הצדיקים רוקדים התורה והתלהבות, והוא לא שם. הוא לא שם. קשה לו. חג מתסכל יכול להיות בשביל הבינוניים. שמחת תורה או גם פורים יכול להיות. אז כנגד הדבר הזה התחלנו בפעם שעבר לראות שאדמור הזקן מדבר איתנו על שני סוגים של אהבות. אהבה רבה ואהבת עולם. אהבה רבה זאת אהבה של הצדיק, או לעתים גם של הבינוני, אבל זאת אהבה שהיא אהבה מתפרצת. אהבת עולם זאת אהבה שבאה מתוך התבוננות, מתוך עבודה, מתוך הסתכלות על ההטבה. אולי כדי שזה יהיה טיפה יותר מובן, בואו נדבר רגע על אהבת איש ואישה. זה הרי המשל הכי קרוב לאהבת השם יתברך. אומרים, איך יודעים ששלמה המלך לא היה חסיד? לא היה חסיד הכוונה. הוא כתב את שיר השירים, הוא השתמש במשל של אהבת איש ואישה. אם הוא היה חסיד, הוא היה כותב משל של אהבת חסיד לרבי. זה כאילו היה... אז גם זה קשור. אבל... אז יכול להיות רגש בין איש לאישה, שהוא באמת כאילו תוצאה של התאהבות, אהבה רבה, פשוט סוחף אותם, לוקח אותם. אולי קצת כמו הוליווד, או לא רק, או כמו להבדיל אלף אלפי הבדלות, כמו יעקב ורחל, שמיד שהוא ראה אותה, הוא הבין שזה ידע שזו היא, והאישה כיעקב לרחל וכו'. ויש משהו גדול מאיתנו, וזה קורה. אני מברך אתכם שזה יקרה לכם. זה קורה. גם כשזה קורה, לא תמיד זה קורה, א', וגם כשזה קורה, זה לא מחזיק מעמד חיים שלמים. אתה לא כל החיים חי באיזה סרט של... אז העבר הבא היא לא תמיד ארוכת טווח. ויש אהבת עולם. כשאדם מתבונן, אחרי 20 שנה, אחרי 25 שנה, הוא מסתכל על אשתו, כמה טובות היא עשתה איתו, וכמה גילה את הילדים, וכמה ברכה הביאה איתה לבית, וכל הדברים וכל הפעולות שנעשו בזכותה, אז הוא מתמלא אהבה כלפי, מתמלא הודיה, מתמלא אהבה. זה אהבה שהיא מתוך התבוננות, זה אהבה שהיא מתוך הסתכלות, זה לא רק רגש סוער, זה משהו שהוא שהוא סוג של איזה עבודה. אז ככה גם יכול להיות עם עבודת השם יתברך. יש את פעמים, גם אצל הבינוני, אתם יודעים מה? שאנחנו מרגישים, וואלה, נסחפנו, כאילו לקחו אותם. גם לבינוני יש רגעים, שלום וברכה. גם לבינוני יש רגעים שהוא איתים מזומנות, אני יודע מה, בתפילת נעילה, ביתת בכסלב, כששרים ארבע באבות, 5,000 איש, בשמה, בבנייני האומה, יכול להיות אפילו סתם יום של חול, פתאום הוא מקבל איזו התקפה, התקפת לב פתוח כזה, יכול להיות כל מיני, יש, זה עבר רבה. אבל יותר זמין לבינוני, זה הפסוק כי הרבה את הטובות אליי. כשאדם מסתכל רגע עוצר, מסתכל על חייו, ורואה כמה הקדוש ברוך הוא יטיב איתו, וכמה גם בדברים הטובים הקדוש ברוך הוא יטיב איתו, וגם בדברים שהיו נראים לו פחות טובים, גם שם הקדוש ברוך הוא יטיב איתו. ובכלל כמה הקדוש ברוך הוא חפץ ורוצה שיהיה לנו טוב, שנצליח בשליחות.
מיד האדם מתמלא ברגש הכרת הטוב גדול להשם יתברך, והוא אוהב את הקדוש ברוך הוא. מלא אהבה זה לא רק איזה רגש, אהבה זה רצון להיות שייך, זה רצון להתקלל, זה רצון להתאחד, זה רצון לתת את כל כולי, כן, את כל כולי לך השם יתברך. אז יש אפשרות להגיע לאהבה לא רק מהתרגשות, אלא גם מהתבוננות. ובחב"ד מדברים הרבה על התבוננות. בסדר? אז יש אפשרות לקלוט הנפש של הצדיקים, הרב קוק, הרב נחמן, יהודי הקדוש מפשיסחה, שקלטה נפשה. יש אפשרות שאדם מסתכל ואומר, וואי, הקדוש ברוך הוא כי הרבה את הטובות אליי. אבל פשוט צריך טיפה לעצור ולהסתכל ולהתבונן. הקדוש ברוך הוא כי הרבה את הטובות אליי. אני, קודם כל, יש כל מיני מיילים כאלה. שמגיעים, ראיתי פעם מישהו הראה לי, אם יש לך קורת גג, אתה יותר משתי מיליארד בני אדם בעולם שאין להם. אם אתה יודע לקרוא, אתה עוד מעל מיליארד שלא יודעים לקרוא. אז כאילו, אם אתה גר בזה, אם אתה מרוויח מה הסכום כזה, אם יש לך אישה, אם יש לך ילדים, אם אתה חלק מקהילה, בסוף אתה באמת מגיע ל... אם אתה עונה נכון על כל הדברים האלה, ורובנו, רוב היושבים כאן, עונים על זה. אתה מבין שאנחנו שייכים לאיזה פרומיל באנושות, שהוא, יש לו קורת גג, והוא... יש לו משפחה, והוא נשוי, ויש לו ילדים, ויש לו מקצוע, והוא מרוויח מעל סכום מסוים, ויש לו השכלה. אם למדת מעל 12 שנות לימוד, אתה מעל 3/4 מהעולם. בסדר, כאילו. כלומר, אתה מבין שוואו, על אחת כמה וכמה שאנחנו גרים בארץ ישראל, ולומדים תורה בירושלים, ושייכים בזמן של גאולה, ועושים מילואים, וכו' וכו'. אז פתאום האדם טיפה מקבל איזה פרספקטיבה, מקבל איזה רוחב יריעה, והוא מתמלא אהבה לקדוש ברוך הוא. מתמלא אהבה. זה נקרא אהבת עולם. טוב. אז בואו טיפה, בפעם שעברה בעיקר דיברנו, עכשיו בואו נראה טיפה את האותיות בפנים. אז אני קורא ברשותכם, בואו נקרא בפסקה הראשונה, 1, 2, 3, 4, 5 שורות, מסוף הפסקה הראשונה. ולכן אפשר לרשע ובעל עבירות שיעשה תשובה מאהבה נולדה בליבו, זה פרק מ"ג, בזוכרו את השם אלוהיו. מכל מקום, היראה גם כן כלולה בממילא, רק שהיא בבחינת קטנות ואלם. דהיינו, יראת חיית למרות בו חס וחלילה, והאהבה היא בהתגלות ליבו ומוחו. אך זהו דרך מקרה והוראת שעה בהשגחה פרטית מאת השם לצורך שעה, כמעשה דרבי אלעזר בן דורדיה. כלומר, יכול מאוד להיות שהבינוני הוא אפילו הרשע. יהיה לו לרגע אחד איזה אש לעבד של עבד של התלהבות, שהוא בא אוהב את השם יתברך. כמו שהגמרא מספרת על רב לזר בן דורדיה, ועל יקום איש צרורות, על יוסף משיטה. נדמה לי, סיפרתי לכם פה, לא יודע אם פה, מקום אחר, בפתח תקווה, עיר האלוהים. היה לפני 3 שנים אירוע שעבריין, ממש זה אפילו לא רחוק מאיפה שאני גר. זה 10 דקות נסיעה. עבריין התפוצץ ברכב, תוך כדי שהוא הכין מטען חבלה לזיכוי הרבים, מה שנקרא, כלומר, למישהו אחר. עכשיו הוא התפוצץ, וזה היה ברחוב מגורים. זה היה ב4:00 בבוקר, משהו כזה. אז משפחה נבהלו וקמו ויצאו, אז צילמו את זה. ואז רואים בסרטון הזה, רואים רכב עולה באש, אבל פתאום אתה מקשיב, אתה שומע מתוך הרכב צעקות. שמע ישראל, השם אלוקינו, השם אחד. שמע ישראל, השם אלוקינו, השם אחד. זה 4-5 פעמים, כאילו צעקות עד שמשתתק. כלומר, זה עבריין, כן? לפני רגע הוא עסק להכין למישהו אחר את המצווה הזאת, שהוא מישהו אחר יגיד שמע ישראל, כן? בכל אופן, בשניות האחרונות של החיים שלו, שהוא מבין ש... כן, שמפה הוא לא יוצא, אז צועק את זה בקולות, שומעים את זה בסרטון, זה מזעזע לשמוע את זה. אבל זה ממש... נזכרתי בסיפורים האלה של רבי אלעזר בן דורדיה, של יקום איש צרורות, שאדם... כלומר, יש שם בפנים, אצל כל אחד ואחד מאיתנו, אצל כל יהודי ויהודי, יש שם בפנים איזושהי נקודה שהיא מוכנה למסור את הנפש עד כלות, אבל היא מתעוררת רק במצבי קצה. כמו אצל רב לזר בן דורדיה, שהוא הבין שאין לו סיכוי לגמרי, או כמו אצל הפושע הזה שרגע הזכרתי, או כמו הגמרא שמספרת על יקום איש צרורות, כן? ויוסף משיטה, אחד משניהם, שישתף פעולה עם הרומאים וכו'. לא כדאי לבנות על זה, בסדר? זה לא דבר שהוא... אנחנו לא מצפים לו שיקרה. אנחנו נהיה באיזה דרמה, באיזה קטסטרופה, ואז אנחנו נצעק, תתה. אז על מה כן כדאי לבנות? אומר לך, חיימקה, אבל סדר העבודה הקבועה הוא תלויה בבחירת האדם,
צריך להקדים תחילה קיום תורה ומצוות על ידי יראת התאה בבחינת קטנות. על כל פנים בסור מרע ועשה טוב, להאיר נפשו האלוהית באור התורה ומצוותיה, ואחר כך יאיר עליה אור האהבה. כי ואהבת בגימטריה בית פעמים אור כידוע ליודיכם. עכשיו הוא נותן פה עוד איזה עצה. מי שמכם זוכר, אני לא יודע אם ראינו את זה כאן, אבל זוכר את התורה הקצרה של אדמור הזקן, אולי נראה את זה בשבוע הבא על, על אלישה. ואישה אחת מנשה בני הנביאים צעקה אלישה לאמור, עבדך אישי מת. שהוא מבאר את כל הדבר הזה בעבודת השם. אישה אחת זאת הנשמה, צעקה אל אלישה, אל הקדוש ברוך הוא, עבדך אישי מת, האש שלי מתה. והנושה, הנושה מי זה? הנושה זה מי שמשכיח מאיתנו, זה נושה, בא לקחת את שני ילדיי לא לעבדים. אז אומר שני ילדיי אלה אהבה ויראה. במקום שאנחנו נאהב את הקדוש ברוך הוא ונראה ממנו, אנחנו אוהבים שווארמה ומפחדים מהשוטר בצומת. כלומר, האהבה והיראה הם הלכו למקומות נפולים. מה אתה אוהב? אני אוהב שוקולד, כאילו זה התשובה. ממי אתה מפחד? משוטר. אהבה והיראה אלה מילים גבוהות. צריך להפנות אותם למעלה. שוטר, אני לא רוצה לפגוש, זה שווארמה נחמד לאכול, אבל לא יותר מזה, כן? ואז, מה אומר לאלישה? יש לך משהו בבית? קצת, איזה... אין לי כלום! ריק, הכל ריק, אני אין. ואז מה הוא אומר לה? הוא אומר לה, תביא כלים ריקים. תביא. ותתחיל למלא. כלומר, הוא שם מבאר אדמור הזקן, היינו צריכים אולי נלמד את זה ביחד שבוע הבא, זה קצר, אבל זה מאוד מאוד חזק. הוא אומר לה, כלים ריקים זה בעצם ליצור כלים, לקיים... זכריה, עכשיו שרחתי את השיעור. מעניינים? כלים ריקים זה בעצם לעשות מצוות בלי להרגיש כלום. יאללה, ריק. אז מה מרוויחים? מרוויחים. אדם מתחיל ללמוד תורה, אדם מתחיל לקיים מצוות, הוא יוצר כלי, לתוך הכלי הזה כבר אפשר ליצוק איזה משהו. תבוא אחרי זה האהבה. אולי זה מזכיר, קצת ככה דיברנו על זה כמה פעמים, נכון? מי שהוא רץ, אדם שהוא רץ. אז מה, איך שהוא יוצא לריצה, על הצעד הראשון הוא מרגיש שהוא, איזה תענוג, פשוט, אני חלמתי על הריצה. הקילומטר הראשון תמיד קשה, נכון? תמיד כאילו, אוף, יאללה, מה יצאתי? תמיד, זה שקצת הגוף מתחמם, ואחרי שני קילומטרים פתאום מרגישים, ואחרי, לא יודע כמה שלושה, תגיד, אתה ארבעה, חמישה, אתה כבר נכנס להילוך, ומרגיש, וואלה, איזה תענוג. אני מכיר את זה יותר מאופניים, אתה מתחיל באופניים, במיוחד אם הסינגל מתחיל בעלייה, אתה אומר לעצמך, למה לעלות אם אפשר לשבת באוטו? מה לי ולעלייה הזאת? אתה עולה, טוב, יאללה, רק עד העץ הבא, רק עד העץ הבא, גומר את העלייה, פתאום נהיה זה, הלב מתחיל לעבוד. אז ההתחלה היא קשה, אבל כשאתה עוצר את הכלים, יש לזה לאן להיכנס. אז זה מה שהוא אומר. בסדר? אז הנה, יש כאן עוד עבודה לבינוני. זה ממש להיות עובד. נגיד, בוא ניקח תפילה. יש פעמים, אני יכול להגיד לכם על עצמי, שאני מגיע לתפילה, אני חיכיתי לתפילה כבר. לא יודע, היה יום קשה לפעמים, רק לעמוד לדבר עם השם מדבר. מצוין, אבל יש פעמים, אתה מגיע, הדבר האחרון שבא לך זה להתפלל עכשיו. אני לא... אז מה? אז אני עובד. אני אומר, הקדוש ברוך הוא, אני עכשיו באתי לעבוד, לא מחובר לכלום, אם היה תלוי בי, הייתי נשאר בבית בכלל, אבל יש מצווה להתפלל, אני בא. דבר ראשון, תפילה כזאת, דיברנו על זה בשבוע שעבר, נכון? על ההצעה של הרבי מלובביץ' לא סיפרנו את זה כאן? תכף אני אספר לכם. אני אולי אספר את זה קודם כדי לא להרוס. בטוח לא סיפרתי, אולי במקום אחר. מישהו שלח לאיגרת לרבי ואמר לו שהוא לא מצליח לכוון בתפילה. לא מצליח לכוון. מה לעשות? בבקש עצה. איזה עצה הרבי נתן? מה אתם אומרים? בואו נראה אם אתם רבים בעצמכם. תהיה חזק. תהיה חזק, כן. תהיו חזקים. יש לך עוד דרך לעשות, כן. מה אתם אומרים? אומר עדי סעדיה יעקבי, פודל מתוך סידור, אבל אתה מבין את העומק של ההצעה? מה אתם מתפלל? אני ילד קטן? אני בכיתה ב' הייתי מתפלל מסידור. היום אני כבר, כדוע לכם, אני רב, יש לי זקן ארוך, יש לי כמה שערות לבנות בזקן. אני מתפלל בעיניים עצומות, אני ככה. מה זה מסידור, מה אנחנו... תכף תגיד לי, רינת ישראל כזה גדול. אבל... ביקשו שאני לא אדפוק על השולחן, זה עושה דיסטרוקשן ודופק את ההקלטה. ברור. זהו, זה הפעם האחרונה. מפתיח, נאור, אל תיכנס אליי.
אז אני צריך הזיכרונים, מה אני יכול לעשות? אז הרבי אומר לו, אדוני, תפסיק עכשיו שאתה צדיק, ויכול לפעול בעיניים עצומות, ואז לטעס בכל העולם, ולעשות קניות בשוק מחנה יהודה, ואז לבקר בנמל תל אביב, ולחזור לנמל יפו, וכל זה. תבין שאתה בינוני, ובינוני צריך את האותיות מול העיניים, פעל מתוך סידור. זה מאוד לא... איך קוראים לזה? נראות, איך קוראים לזה? פוטוגני, כן. זה מאוד לא פוטוגני להתפלל מתוך סידור. כן. זה פוטוגני ככה. אם במקרה יצלמו את תפילת מנחה בערוץ מאיר, אולי ככה לציבור הרחב. מה, יראו אותי מתוך סידור? אבל אם במקרה יצלמו אותי, ואני בדיוק יהיה בשבוג של השליח, בסיבוב הזה. זה הרבה יותר יפה, נכון? מסכימים או לא? הרבי אומר, חביבי, בוא, תפתח עיניים, תפתח גם את הסידור, תתפלל מתוך סידור. זה עצה לבינוני. כלומר, בעצם הרבי אומר לו, חביבי, בוא תתחיל לעבוד. אז כשאני מגיע בכזה מצב, לתפילה, אני אומר, אני באתי לעבוד. בא לעבוד, אני פותח סידור דבר ראשון, מתפלל מנחה, כמו ילד בכיתה א' או ערבית, פותח, שם שפתי תפתח, טק, טק, הכל זה. פתאום, באמצע, אתה מתחיל להרגיש שמשהו מתחמם. הכנת כלים. דרך אגב, זה גם מאוד מועיל לפסוקי דזמרה. מגיעים פסוקי, ביום חול, בשבת, אצל הספרדים בכל מקרה רואים בקול, אז בכיף. אבל ביום חול אתה מגיע, ואתה יודע, אתה לא קמת בבוקר, ולפעמים קמים מאוחר וכל זה. אני מתחיל להגיד פסוקי דזמרה בקול. אומר אותם בקול. בהתחלה זה כאילו חיצוני כזה, אבל אחרי שלושה פרקים אתה פתאום מרגיש שמשהו נפתח, אבל זה מגיע מתוך עבודה. לפעמים אתה מגיע, והפסוקי דזמרה זה תענוג, אתה רק... ולפעמים, או ברוב הפעמים זה לא ככה. אז ההצעה כאן היא להכין כלים ריקים. זה מה שאלישע אומר לאישה הזאת, אני חוזר רגע לדרוש, תכיני כלים ריקים, ואז את ובניי, ואז הכלים מתמלאים, ואת ובניי תחי בנותר. אבל כדי להכין כלים ריקים צריך ענווה. צריך כנפי דוב, לא כנפי צניחה. לדעת שאני בינוני, ואני... לא, אם אני לא מחובר, אני לא מוכן. אני לא מחובר, בכל אופן אני עושה. בסדר? זה נקרא התקפיה. התקפיה. אם אני אחכה שאני אתן צדקה לעני, רק שאני ארגיש מחובר למצוות צדקה הקדושה וכל זה, אז כנראה שאני אתן לעתים נדירות לעני, אבל אם אני אגיד, אני נותן לו. בסדר? אז זה לאט לאט נוצרים כלים. זה היה ברור? כן או לא? כן, יש שני מושגים בחסידות. אנחנו גם נעשה בסוף השיעור הזה, אנחנו יהיה מבחן עם ציונים, הכל כמו שצריך. שכרי, אתה במיוחד, במיוחד נראה לי בנוי למבחנים. זה אתה בשבילך במיוחד. יהיה פרק שנקרא מושגים. יש התהפכה ויש התקפיה. התהפכה זה להפוך חושך לאור, מר למתוק, קושי ליתרון. בסדר? להפוך. להפוך הוא. זה עבודה מדהימה. אז זה יותר שייך לצדיק, הצדיק יכול להפוך כל דבר. גם כל אחד מאיתנו אולי, אבל הצדיק איתה. התקפיה זה לקוף. אני לא מרגיש מחובר, אני לא מרגיש שזה. בכל אופן אני, מוח שליט על הלב. הלב רוצה, המוח שליט עליו. זה התקפיה. אבל החידוש כאן שההתקפיה מולידה בסוף, יכולה להוליד חיבור. יכולה להוליד אהבה גם. כי אנחנו הרי עסוקים כאן באהבה של הבינוני. אולי ניתן דוגמה נוספת. נגיד, צריך לבקש סליחה. אתם מכירים את האנשים שאין להם שום בעיה לבקש סליחה, אין להם שום בעיה. האגו שלהם מנוטרה לגמרי. אם הוא טעה, סוגל לעמוד לפני אלף איש, להגיד, רבותיי, טעיתם לבקש סליחה. מכירים אנשים כאלה? מדהים לראות, יש אנשים כאלה מסוגלים לבוא ולעמוד. ענווה גמורה, זה משאיר אותי תמיד בהלם. הם יודעים להודות בטעות וכל זה. רובנו לא כאלה, רובנו אנחנו צריכים לבקש סליחה. קודם כל, נגיד מה פתאום, היא אמר, הוא יבקש ממני, למה שקר? אחרי זה, טוב, אני צריך לבקש ממנו סליחה, אבל לא היום, אין לי זמן. וכשאנחנו מבקשים כבר סליחה, אז אנחנו מסרסים את זה לפעמים. טוב, תשמע, הבנתי שכנראה נפגעת, אז וואלה, אם נפגעת, וואלה, תכלס, אין מה להיפגע בקטע הזה, אבל נגיד שנפגעת, אז אני אבקש סליחה, אבל אתה יודע, באמת, אין פה מה להיפגע, כאילו משהו כזה. זה כאילו ה... בסדר. נגיד שבינוני עכשיו עושה התקפיה. הוא אומר, אני נורא קשה לי, אבל אני אלך. והוא הולך והוא ממש מכין לפני כן את המשפטים.
איך שנכון לבקש סליחה עם בן אדם. שלום, אני רק עכשיו הבנתי שבעצם הדבר שאמרתי לך, פגעתי בך. ובתוכלי אומר, אני פגעתי בו, מה הוא חושב? ורציתי לבקש סליחה על הדבר הזה. אני ממש מצטער מהדבר הזה, וצר לי, ואני מבקש סליחה. פונה אליו ברמה אישית ולא באופן כללי וכל זה. התקפיה גמור. אבל תוך כדי ההתקפיה הזאת, יכולה גם להיווצר איזושהי קרבה. יכולה להיווצר איזשהו חיבור. בסדר? זה לא קורה לו מאליו, הוא צריך לעבוד על עצמו. אבל הוא מצליח. בסוף באמת נוצר איזשהו חיבור. אז זה העבודה של הבינוני. טוב, בואו נראה קצת בפנים. והנה כל מדרגת אהבה משתי מדרגות אלו, אהבה רבה ואהבת עולם, נחלקת לכמה בחינות ומדרגות, מדרגות לאין קץ. כל אחד לפעמים שיעור הדילי. כמו שכתוב בזוהר הקדוש על הפסוק נודע בשערים בעלה, דקות שבריחו, זה הקדוש ברוך הוא, דאי הוא התיידע והתדבק לכל אחד לפום עד משער בליבי. כל אחד, כן, הזוהר אומר, כל אחד מקבל את האלוקות לפי מה שהוא מכין כלים בלב. ולכן יקרים דחילו אורחים והנסתרות להשם אלוקנו בתורה ומצוות ובנגדות לנו ולבננו לעשות את כל דברי התורה הזאת. כי תורה אחת ומשפט אחד לכולנו בקיום כל התורה והמצוות. הדחילו והרחימו, היראה והאהבה, זה ניסתר. לא יודע כמה כל אחד מאיתנו אוהב או ירא. אבל הרי אנחנו כאן בספר התניא, בספר התניא היא מיוסד על הפסוק, יקרוב אליך הדבר מאוד, בפיך ובלבבך, לעשותו, על העשייה. את העשייה כל אחד מאיתנו זמין, זה זמין עליך. גם אם אני לא מחובר לעניין, אבל אני יכול לעשות, זה מה שמבקשים ממך. תעשה, אז תרגיש. כי תורה אחת ומשפט אחד לכולנו בקיום כל התורה והמצוות בבחינת מעשה, מה שאין כן, בדחילו ורחימו, שהם לפי הדעת את השם שבמוח ובלב כנל. אך אחת היא אהבה הכלולה מכל בחינות ומדרגות אהבה רבה ואהבת עולם, והיא שווה לכל נפש מישראל וירושה לנו מאבותינו. דהיינו מה שכתוב בזוהר על הפסוק נפשי ויתיך בלילה, דרחים לקודש בריחו, רחימותא דנפשה ורוחה, כמה דידבקו אילין וגופה, וגופה רחים לון וכו'. וזה שכתוב נפשי הביטיך, כלומר, מפני שאתה השם נפשי בחיי האמיתיים, לכך הביטיך. פירוש אני מתאווה ותאב לך כאדם המתאווה לחיי נפשו, וכשהוא חלש ומעונה, מתאווה ותאב שתשוב נפשו אליו. וכן כשהוא הולך לישון, מתאווה וחפץ שתשוב נפשו אליו כשיאור משנתו. כך אני מתאווה ותאב לאור אינסוף ברוך הוא חיי החיים האמיתיים, להמשיכו בקרבי על די עסק התורה, בהקיצים משנתי בלילה דהורייתא וקודש בריך הוא כולו אחד. אתם מבינים מה הוא אומר כאן? בואו תקשיבו טוב. יש, כרגיל בלשון הקודש, יאומן, רק מללמוד דקדוק ועברית, אדם צריך שיהיה לו רוח הקודש ולחזור בתשובה גמורה. כי הלשון העברית היא כל כך מדהימה. איך אומרים אני באנגלית? איך? אני. לא אני, באלף אלא עין, אני. פור, איזה פור גאי, נכון? פור, זה כאילו מעניין למה, מאיפה זה הגיע זה. בלשון הקודש יש שלוש או ארבע אפילו, ארבעה ביטויים. אני, דל, אביון ורש. מה ההבדל ביניהם? מה ההבדל? נראה. אז מה? אז ממש אפשר לראות שנגיד רש, רש זה מישהו, זה בכלל לא מדבר על משהו כלכלי. זה מדבר על מישהו מבחינה נפשית שהוא כאילו מרושש, מרוקן מה... כתוב רש ואיש תככים נפגשו, מאיר השם עיני שניהם. רש ועשיר נפגשו, מאיר השם עיני שניהם. הוא מרוקן מבפנים, זה רש. דל. הרבה פעמים דל זה כאילו, זה... יש לו אבל הוא מסכן. רוחמת המסכן בזויה. אני זה אחד שאין לו, אבל הוא גם לא רוצה שיהיה לו. כאילו, הוא אני. והוא כבר רגיל, אתם יודעים, מכירים, אחד שכבר בתוך הבוץ וכבר התרגל לבוץ. אביון זה אחד שאין לו והוא רוצה הכל. זה תנועה מאוד מעניינת. אין לו, הוא אביון. אבל הוא רוצה שיהיה לו. מתנות לאביונים בפורי. למי נותנים? בפורים? אבל איך אני יודע מי אביון ומי לא? מה אומרת ההלכה? כל הפושט יד נותנים לו.
מי שרוצה, ייתנו לו. מי שלא רוצה, יקבל. כלומר, אביון זה על שם משהו מתאווה ורוצה. גם אם אין לי, אבל מותר לי לרצות, יש בחב"ד, מספרים את הסיפור הבא. ישבו חסידים, התוועדו, ופתאום נגמר הוודקה. פיקוח נפש. התוועדות בלי וודקה. יעלה על הדעת. מה נעשה בלי וודקה וכל זה? אולם אנחנו עכשיו ערב ההילולה של בבא סאלי. בבא סאלי זה יותר קטע של ערק. אתם מכירים את ה... יש את הערק הזה של טירת הכרמל, ערק גולד. עם ה... מה? שם... הערק לא נגמר. אז עד מתי שותים את הערק הזה? עד שרואים את האיילים מתחילים לנגוח אחד בשני. יש שם שני איילים כזה. כל פנים, שם נגמר הוודקה. תפסו איזה חוסיד אחד, אמרו לו, תקשיב, לך תביא וודקה. תמצא, תביא. הוא הולך, כל החנויות סגורות. פתאום הוא רואה, זה היה במוסקווה הסיפור הזה, פתאום הוא רואה איזה שיקור רוסי עם בקבוק וודקה. טוב, יאללה, אמרו לו, תקשיב, אפשר לקנות ממך את הבקבוק? אמרו לו, נייט. אומר לו, גייס את רובו, תהני חודשש, תתן לך 10 רובה. אמרו לו, לא. טוב, אני אחזור בלי וודקה לחברים, 20 רובה. בקבוק עולה 5. אמרו לו, לא. נותן לך 50 רובה, אומר לו, לא, 100, אומר לו, אתה לא מבין, אם תיתן לי 100 רובה, יהיה לי 100 רובה, אבל עם הבקבוק הזה, כל מוסקבה שלי. אין לי כלום, אבל הכל שלי. הכל שלי. אז אביון, ובמובן הזה הבינוני הוא אביון, אין לי. אין לי אהבת השם, מספיק. ואין לי קרבת השם, ואין לי, אבל אני רוצה. אני מתפלל, נפשי הבטיחה בלילה, הקדוש ברוך הוא אני גם רוצה, אני גם מתאווה. בסדר? אז הבינוני הוא בעצם עונה על התקן הזה של אביון, זה מה שהוא אומר כאן. וזה שכתוב, אני קורא עוד פעם, נפשי הבטיחה, כלומר, פני שאתה השם נפשי וחיי האמיתיים. זה הבינוני מבין. הבינוני מבין שהאמת היא חיי התורה והשם יתברך, הקשר עם הקדוש ברוך הוא. אנחנו מבינים את זה בדעת, אבל מה לעשות, שבלב אנחנו נמשכים למקומות אחרים. אז לפחות אנחנו מתאווים לזה. כלומר, מפני שאתה השם, נפשי וחיי האמיתיים, לכך הבטיחה, פירוש שאני מתאווה ותאב לך, כאדם המתאווה לחיי נפשו, וכשהוא חלש, הוא מעונה, מתאווה ותאב, שתשוב נפשו אליו, וכן שהוא הולך לישון, מתאווה וחפץ, שתשוב נפשו אליו, כשיאור משנתו, כך אני מתאווה ותאב לאור אין סוף ברוך הוא חיי החיים האמיתיים, להמשיכו בקרבי, על ידי עסק התורה, והקיצים משנתי בלילה, דאורייתא וקודשא בריך הוא, כל אחד. אז הבינוני זה אחד שנורא רוצה לקום מוקדם. הוא לא תמיד מצליח. הוא רוצה לקום מוקדם. כמה הייתי רוצה לעורר את השחר, לקום ככה בחמש וחצי, ללמוד חסידות לפני זה. בסדר. הצדיק, אין לו בעיה. מגיע חמש וחצי, הוא קופץ לבד. העיר השחר, דוד המלך. הבינוני שם שעון, אחרי זה שם עוד שעון. מחבא את השעון הזה, מרביץ לשעון ההוא, מחפר מתחת לשמיכה, בסוף קם בשבע וחצי. אבל הוא רצה. הרשע בכלל לא רוצה. לא שם שעון. הבינוני רוצה. פעם הוא יצליח. כמו שנאמר, כמו שכתב הזוהר, שם דבאי ברנש מרחמותא דקודשא בריך הוא, ראוי לאדם מאהבת השם יתברך למכה בכל לילה להשתדל בפולחני הצפרא. לקום כל בוקר, לילה ולעבוד. זה דרך אגב היום, סתם, כדאי לדעת שבלוח הזמנים של עכשיו, של החורף, זה מאוד אפשרי. הזריחה היום הייתה ב-46, נצפתה מחלון ביתי, יש לנו חלון בדיוק על הזריחה, 6:46 הכוונה, אם אדם קם ב-6, קם בלילה, לומד תורה עד 6:45, על הזריחה, הקץ, חיבר יום ולילה, זה לא מסובך. לא שאני עושה את זה, כן? אני אומר לכם מה אני רוצה, אבל איפה, אני בגיל 6:30 מתחיל להעיר את הילדים, הכל בלחץ. ואהבה רבה הוא גדולה מזו, והיא מסותרת, ואהבה רבה גדולה מזו. גם אהבה רבה, הוא רוצה להגיד, מסותרת גם כן בכל נפש מישראל, בירושה מאבותינו. כמו שכתוב בריא מעמנה, כברד השתדל בתר אבוי ואימי, דרחינון יתיר מגרמי ונפשי ורוחי, כי הלא אב אחד לכולנו. אחרי הכל, כולנו בנים של אברהם אבינו, ואצל כולנו יש את התכונת מסירות נפש של אברהם אבינו. לא יודע מי אמר לי, לא זוכר, אולי מישהו מכאן אפילו. אבל זה ענה לי ממש על שאלה מאוד מאוד טובה. רואים בפסוקים של פרשת ואתחנן,
וגם בכמה פסוקים במקומות אחרים רואים מכילה, וזה ממש נראה שהקדוש ברוך הוא מתעלה במשה רבן. נכון? ממש ככה. והתחנן אל אדוני בעת ההיא לאמור, אברנה ואראה את הארץ הטובה הרטוב. והתעבר אדוני בלמלאכים ואמר, לא. ולא שמע אליי. ואומר, אל תוסף דבר אליי. עלה ראש הפסגה, עושה עיניך. הראתיך בעיניך, ושמה לא תעבור. אתה רואה? אני אראה לך לאן תגיע. למה ככה? נגיד שמשה רבנו צריך להיכנס לארץ ישראל, אז אי אפשר לעשות את זה בצורה יותר מרוקחת. טוב, נו, תבין אותי, אני לא יכול, וזה, חטא, בוא, יאללה. הוא אומר לו, בוא, תעלה, תסתכל, מביא את הכיסופים של משה רבנו, וגם הוא, למה משה רבנו מבקש מהקדוש ברוך הוא? כי הוא קצת התאה אותו הקדוש ברוך הוא. נכון, הרי משה רבנו כובש את נחלת גד וראובן, מחצי המנשה, והקדוש ברוך הוא אומר לו, תקשיב, זה ארץ ישראל. הוא אומר, אז כנראה מבטרים לי, הנה, אני נכנסתי כבר לחלק מהארץ, אז יאללה, אני רק רוצה לעבור את הירדן. כאילו הקדוש ברוך הוא מפתה את משה רבנו, מפתה אותו. לא. ככה לא מתנהגים. אז לא זוכר מי אמר לי, חבל שלא, צריך היה להגיד בשמו, שהקדוש ברוך הוא, כל הכיסופים של כל היהודים, בכל הדורות, בחוץ לארץ, שנמצאים בחוץ לארץ, לארץ ישראל, זה ממשה רבנו. כלומר, הקדוש ברוך הוא הביא את הכיסופים של משה רבנו למדרגה הכי עליונה, ומהמקום הזה הוא מת, ומשה רבנו לא מת, אבל מהמקום הזה הוא סיים את חייו כאן בעולם הזה, וזה זרה את זירי הכיסופים הבלתי נגמרים לכל היהודים בכל הדורות לארץ ישראל. זה מסביר איך אחרי 2000 שנה, כשדפקו ליהודי בפרס, בתימן, באתיופיה, לא משנה איפה על הדלת, אמרו לו, שליחי המוסד עלייה בית, אדוני, הגיע הזמן שלך לעלות לארץ ישראל, הוא לא שאל שאלות, הוא לא אמר רגע למכור את הרכוש, יצא עם הבית עם מזוודות, אל המסעית, לאונייה, עלה לארץ. מאיפה יש לו את זה? 2000 שנה, מאיפה? למשה רבנו. כלומר, זה דוגמה לאהבה רבה. שמשה רבנו שתל בכל נפש מישראל, אנחנו רואים את זה הרי בחוש. כל אחד מכם יכול לשאול את ההורים שלו, את הסבא והסבתא, איך עליתם לארץ ישראל? מה היה? באו אליכם? הכינו אתכם חודשיים מראש? שום דבר, דפקו בדלת, אדוני, עכשיו על המסעית. זה הכל. השאירו רכוש, השאירו זה, השאירו את הכל, הלכו. נכון? צריך לדבר עם כמה חבר'ה מהעדה. אז ככה, כאילו מיום אחד הגיע אבא, חבר'ה, זהו, עוזבים את הכפר, הולכים 5,000 קילומטר, לא יודע מה, עד אדיס, משם יקחו אותנו. וככה גם מהבי מרוקו, וככה, וכל המקומות, ופולין, לקחו את הדברים והלכו. מאיפה הכיסופים הללו? ממשה רבן. זה דוגמה לאהבה רבה שכן נמצאת אצל הבינוני. זה, גם ראינו מצרים של מסירות נפש, כשאדם נדחק אל הפינה, אז פתאום מגלה מתוכו, כוחות של מסירות נפש. זה ירושה לנו מאבותינו. כן? האבות עשו, פעלו עלינו משהו. ואף כי מי הוא זה באיזו הוא אשר ערב ליבו לגשת להשיג אפילו חלק אחד מן האלף מדרגת אהבת ראיה מאמנה. ודאי שאנחנו לא כמו משה רבנו. בכל מקום הרי אפץ קצהו ושמץ מיניהו מרוב טובו ואורו מאיר לכללות ישראל בכל דור ודור. משהו ממשה רבנו נשאר גם אצלם. כמו שכתוב בתיקונים, בהתפשטותי בכל דרה ודרה לאן הרלון. רק שהרע הזו היא בבחינת אסתר ואלם גדול בנפשות כל בית ישראל, זה נמצא בחווה, ולהוציא האהבה הזו המסותרת מהאלם והאסתר אל הגילוי, להיות בהתגלות ליבו ומוחו, לא נפלט ולא רחוקי, אלא קרוב הדבר מאוד בפיך ובלבבך. עכשיו הוא נותן כאן עצה, דהיינו להיות רגיל על לשונו וקולו, לעורר כוונת ליבו ומוחו, להעמיק מחשבתו בחיי החיים אינסוף ברוך הוא, כי הוא אבינו ממש האמיתי ומקור חיינו, לעורר אליו אהבה כאהבת הבן אליו. כלומר, להשתמש בקול. לדבר, לנגן, לשיר, לברך, להתפלל בקול, ולאט לאט הכוונה מתעוררת. למה? כי זה משהו שקיים אצל כל אחד ואחד מאיתנו, ירושה מאבותינו. אחד הדברים שהכי מסקרנים אותי, אולי בזה נסיים, להמשיך את השבוע הבא את הדפים האלו, כי זה פרקים חשובים. אחד הדברים שהכי מסקרנים אותי, ממש, אין לי דרך לברר את זה, זה מי היו אבות אבות אבותיי. כלומר, אם הייתי יכול לפגוש את היהודי שהיה סבא של סבא של סבא של סבא של. כמה זה, אני יודע, 150 שנה אחורה. מי הוא היה? מישהו כאן יודע מישהו היה? מישהו כאן יש לו יוחסין? מיוחס לאיזה מגיד מקושניץ, משהו, אני יודע, אף אחד פה, עכשיו, למה זה מסקרן אותי? כן, זכר ימה? באמת, אתה? ציני? איך? תספר? כן? מה, לא יומן כי יסופר, אתה נחבא אל הכלים. בוא נתחלף, אתה תשב פה, אני אשב שם. באמת?
מה השם המשפחה שלך, זכריה? לא, בצד אמא. בסדר, מה השם המשפחה? זה גם בצד אמא, לוי. לוי, מה? למה אני אומר את זה? כי הרבה פעמים, נגיד, נראה לי שיש לי איזה משהו שאני מאוד נמשך אליו, זה נראה לי כאילו חידוש שלי, בסדר? ופתאום איך תגלה שהסבא של סבא של סבא שלי היה רם במכון מאיר במקנס, אני יודע מה, משהו כזה, התעסק עם בעלי תשובה שם. איך אתה יודע, נראה לך שאתה מתחיל ממך, אבל זה בכלל משהו שכבר ירושה אליך מאבותיך. וזה כאילו מדגדג לך בפנים ויוצא אל הפועל. זה מסקרן מאוד. לראות, הצלחתי, הכי קרוב שצלחתי להגיע, זה חמי הביא לי ספר כזה של מישהו, זה יהודי צרפתי, שצילם את כל בית העלמין במרקש. ממש תמונה של מצבה, עם מצבה ופרטים על מי שקבור שם. משפחה של אבא שלי אומנם במקנס, אבל הם עברו ממרקש למקנס, במקור הם ממרקש. אז התחלתי לחפש את השם משפחה, מצאתי. מישהו שהיה כתוב עליו שהיה תמיד חכם, יודע משהו כזה, רב וכל זה, עם השם משפחה. ובסדר, זה ככה, זה מין איתות כזה, אתה מקבל איזה מין דרישה, לפני 100 שנה משהו כזה, אתה מקבל איזה דרישת שלום מהעבר. אבל מי הוא היה? לפגוש אותו. יש כאלה שיודעים מי זה היה. יש דברים שהם ירושה מאבותינו. שלא נחשב שאנחנו המצאנו את הגלגל, אלא הם ירושה לנו מאבותינו, ואז אנחנו מגלים שאנחנו יותר, יש לנו יותר עוצמה בדברים האלו. אם כך נסכם. הבינוני נלחם על האהבה. יש בו צדדים של אהבה רבה, ירושה מאבותיו, ירושה ממשה רבנו, ירושה מאברהם אבינו, הוא יפגוש את זה לעתים מזומנות. אבל ברוב הפעמים מה הוא? אביון. מתאבל למה שאין לו, וזה לגיטימי לגמרי. איך הוא יכול להשיג את זה? על ידי עבודה קשה. מה העבודה הקשה? התבוננות, רצון, כיווי, ציפייה, כלים ריקים, בלי אהבה ויראה, הכלים הריקים הללו, לאט לאט הולכים ומתמלאים. בשבוע הבא, בעזרת השם, נלמד ביחד את הדרוש הזה הקצר של אדמו"ר הזקן עם הזה, נראה את זה בפנים, וגם נסיים את הפרק הזה. הכל בדרך החתחתים, העולה אל קבלת כנפי הדוב, שפה כולנו נקבל בסוף החבורה הזאת. חזק וברוך.